הבא הוא קטע די... די מה? הקטע הבא יעסוק בנקמה. את קטעי האלימות אנחנו נוציא בעריכה, אבל נשאיר את תכנון המהפכה. בבקשה. תפסיק להסתובב, אתה עושה לי סחרחורת. אני כועס, אני מתקצף. איך העבד הזה העז להתחצף? מה ביקשתי בסך הכל? מה? שישכב על הרצפה במקום סחבה? מה יש? זאת בקשה גדולה. אתה עוד לא הבנת. המן, המורדכי הזה, הוא נציג העם. מה? את מתכוונת שהוא אולי בעצם מהפכן? אתה פשוט תפסת את העניין. אתה כל כך אינטליגנטי, אישי שלי, המן. מלכי היקר, אחש וראש, אמרתי לך, כואב לי הראש. הנה, הטלפון מטרטר. עזוב אותי ותענה מהר. מדבר. סליחה, מלכי, על השעה המאוחרת, אבל יש עניין שלא סובל סחבת. הגיעו שמועות שמהפכה מתקרבת. יש למהר לפני שנאחרת הרכבת. בקיצור, צריך להיפטר מהר מהעם, אחרת גורלנו תם ונשלם. מצטער, אין לי עכשיו זמן. זה כמובן מובן שלשליטנו הנכבד אין זמן, ולכן אני מוכן ומזומן לקבל על עצמי לאבד את העם. לאבד את העם? באיזה מובן? לשלוח אותו לאיבוד, אדוני, והתחבורה כולה על חשבוני. אבל אם נפטר את כל העבדים, איך יתנהלו פה העניינים? זאת ממש לא בעיה. אפשר לייבא עם קומפלט כמו חדש, טרי, שקט וקושי משומש, בקיצור עם צייטן וממושמע, שאין לו בראש רעיונות מהפכה. ולגבי הביצוע, תישן בשלווה, המן יפעל ביעילות ועורמה. חייתי. אולי הוא באמת צודק המן? אולי באמת הגיע הזמן לפטר את העם? הרי גם הגווניה מדי בשלה, מקומה בסוף בפח האשפה. מה את אומרת, יפתי? אם תרשה לי, מלכי, להשמיד עם זה נורא לא מוסרי. או, לא להשמיד, הכוונה להחליף. מלכי, אתה כזה תמים. מאחורי גבך מתחמנים. המן יועצך רק מחכה שסוף סוף תפנה את הכיסא. כי כל מה שאשתו רוצה זה להיות במקומי הגברת הראשונה. אני לא מאמין. הרי המן הוא יועצי מזה שנים. האמן לי, מלכי, אין פה מוקש. אני רק את טובתך אבקש. המן! בוא מיד לך! לפני כל דיבור עליי לומר לזכותי שסכנה עשויה על ראשך המלכותי. ממקורות חסויים בקרב ההמון נמסר לי שיש מהפכן בארמון. איפה? במסווה של תיקון שיקוקן מסתובב. אך אם תשים לב, לך הוא עורב. אל תקשיב לו, הוא בסך הכל איש תחזוקה. עובד בפרך כדי להביא פרנסה. מה? הגיע רגע האמת. לא תצטרף אליי מהר, אחרי המהפכה דינך ייגזר. אימאלה, מה אני אעשה? יש לי פתרון להרגעת הרוחות. בואו נערוך מאבק כוחות. מי נגד מי? מרדכי נגד המן ואשתו. המפסיד יקיפד ראשו. סמוך על הבת דודה. מצד אחד הממלכה, מצד שני מהפכה. ואני, בינינו אני אומר,
עדיין יושב על הגדר, אך זה זמני, כי גם אני ילוד אישה, נמושה. מקטר ומצווח, והולך עם המנצח. ואתם? אנחנו בעצם מאותו הכפר, כולנו שואפים להפיל את המשטר, ואת זה נעשה למען העם. לא מאהבת מרדכי ולא משנאת המן, אך ורק מאהבת עצמן. נציג השלטון, היועץ הנכבד ואשתו. ומצד שמאל, נציג העם וגפו. ולא נבזבז זמן על שטויות, תכף ומיד ניגש לשאלות. השאלה הראשונה בענייני מדינה מופנית לאדון המן הרשע. שים לב, אם יש 3 שרי חישוקים ושני שרים משתמטים, ואם אחד משרי החישוקים נמצא בין השרים המשתמטים, כמה שרים משתמטים שאינם שרי חישוקים נותרים, וכמה חישוקים נותרים שאינם שרים משתמטים? יש לך בדיוק 10 שניות. זמנך תם, השאלה מופנית לנציג העם. אני מודה על השאלה הקלה, אם כן, כמו שקוראים בעניין הזה. אם מדובר בשרים חישוקיים, מדובר בשרים עיגוליים. כלומר, אתה לעולם לא יכול לרבע עיגול, כמו שאתה לא יכול לעגל ריבוע. מכאן שמשתמטים חישוקים, היינו אח, תשובה קדימה, בבקשה. תשובה מלאה, 20 נקודות. את לא חושבת שהשאלות קצת מכשילות? מידלה. כן. שקט! מידלי. כן. אולי תשאלי שאלות קצת יותר קלות. בבקשה. מה קדם למה? התרנגולת או הביצה? מה השאלה? תשובה לשאלה. משימה. לכל אחד מכם יש ספל שבתוכו הכנסנו זבל. יש לרוקן את האשפה בלי שיפול על הרצפה. נקודות גם מעניק, אם את מתי זה יצחיק. אבקש אם לא קשה לא ללכלך את הכיסא. נבלות! תסתלקו מפחד ושתיים! איך אתם מדברים לאקדמיים? חיינו חיים מלאים ועשירים, צריך לפנות את הבמה לאחרים. אז בינתיים נאמר לכם רק שלום, כי בטוח שכולנו נתראה בגיהנום. אוי! אחרי שנות דממה והשפלה, סוף סוף התעורר העם לפעולה! מה? מה מתרחש פה? איזה בלגן? היי, איזה מין מצב? מה קרה פה? משהו חשוב בזמן שהייתי מואב? אסתר, מה קרה פה? תגידי, תעני לי. המענה שלי פשוט ובהיר. זו מהפכה בשידור ישיר. ושתי, אני רוצה את ושתי, איפה ושתי? תחזירו לי... מאוחר מדי, אחשוורוש, כי גם אני בינתיים החלפתי ראש. נגזר עליי לעזוב את הבמה, נחכה בסבלנות למהפכה הבאה. אני עתיק כימות העולם, בכל הזמנים הייתי כאן. במדבר שמות מלכים שופטים, רק בויקרא הייתי במילואים. ואני עד שמעתה ועד עולם, ההיסטוריה תמיד
חזרה על עצמה. כן רבותיי, כך יראה לכם ב-40 דקות כמה קשה לעשות מהפכות. כל אחד כאן חושב, כולם חושבים שהם הכי גיבורים ושרק אותם זוכרים מפורים, אבל כמו ששמתם לב שוב ושוב, רק אני פה הייתי חשוב. זהו, נגמר לנו הזמן, אנחנו הולכים הביתה, נגמרה המסיבה, אילה לי קל להתראות בפורים הבא. איזה מהפכה, ממש זוועה. איזה מהפכה, ממש זוועה.